שלום, תודה שחזרתם אליי. אחרי הפסקה קלה שעשינו עם קצת תרגילים, חוזרים חזרה לתיאוריה. והפעם נראה שני משפטים שיעזרו לנו קצת לקצר את הדרך בשביל לבדוק תלות לינארית. אבל במקרים מאוד מסוימים. בואו נצא לדרך. תחילה כמובן ניזכר בכל מה שאנחנו כבר ראינו. V מרחב וקטורים מעל F, יש לי קבוצה של וקטורים, S נקראת תלו, תלויה לינארית, אם קיימים סקלרים, לא כולם אפס, כך ש... נקבל את הצירוף הלינארי של 0, ואם בהכרח כל הסקלרים הם 0, אז הקבוצה נקראת בלתי תלויה לינארית. בשיעור הזה נלמד קיצור דרך לבדיקת תלות, כשבקבוצה יש לי או וקטור אחד או שני וקטורים. יותר משני וקטורים כבר אין קיצורי דרך, לפחות לא משהו שראינו. אז הנה המשפט הראשון, יהי V מרחב וקטורי מעל לשדה F ותאי S שווה ל-V. שימו לב, s יש רק וקטור אחד שהוא v, מוכלת ב-v כמובן במרחב איזשהו וקטור מהמרחב v, רק וקטור אחד. אזי, אם v שווה 0, אז s תלויה ליניארית. כלומר, אם יש לי רק וקטור אחד, ווקטור ה-0, אנחנו אומרים שהקבוצה תלויה, או הוקטור תלוי. כלומר, וקטור ה-0 הוא וקטור תלוי ליניארית. ואם v שונה מ-0, אז s בלתי תלויה ליניארית. כלומר, אם יש לי בקבוצה רק וקטור אחד והוא לא ה-0, זהו, בוודאות היא בלתי תלויה ליניארית. קיצור דרך, לא צריך לבדוק יותר, אנחנו אומרים, וקטור אחד הוא לא ה-0, נגמר הסיפור. הקבוצה בלתי תלויה. הוא 0, הקבוצה תלויה. בואו נוכיח. אם v שווה 0, אז נוכל לבחור את α להיות שווה ל-1 ולקבל ש-αv זה 1 כפול 0 שווה ל-0. לא כל הסקלרים הם 0, יש לי רק סקלר 1 והוא לא 0, אז לא כל הסקלרים הם 0, ולכן s תלויה ליניארית. והנה ב', לפי המשפט שראינו, אם αv שווה 0, או יותר נכון, αv שווה 0, אם ורק אם v הוא 0 או α0. מכפלה של סקלאר עם וקטור שווה ל-0, זה קורה אם ורק אם הסקלאר הוא 0 או הוקטור הוא 0. במקרה שלנו אומרים לי ש-v שונה מ 0 אז אם v שונה מ 0 אין ברירה, הסקלאר חייב להיות 0. אז מה קיבלנו הפעם? קיבלנו שכל הסקלארים הם 0. נכון, יש רק סקלאר אחד, אבל כל הסקלאר הזה הוא 0, ולכן הקבוצה בלתי תלויה ליניארית לפי ההגדרה. וסיימנו להוכיח את שני הסעיפים, קצר ופשוט. אז בואו נראה רגע כמה דוגמאות. אה, לפני הדוגמאות, שימו לב, הנה משפט שזה בעצם תוצאה של מה שכבר ראינו. כל תת קבוצה של מרחב וקטורי V המכילה את וקטור ה-0, היא תלויה לינארית. כל תת קבוצה עם ה-0 בפנים, זהו, היא בוודאות תלויה לינארית. למה זה קשור למה שראינו קודם? כי ההוכחה מאוד מזכירה את מה שעשינו קודם. פשוט נשים מקדמים 0 לכל הוקטורים, ולוקטור 0 נשים את המקדם אחד. ואז לא כל המקדמים הם 0, והקבוצה תלויה לינארית. קודם היה לי רק וקטור אחד שהוא ה-0, בחרנו מקדם שונה מ-0. הפעם נבחר מקדם שונה מ-0 לווקטור ה-0, נשים 0 לכל האחרים, לא כל הסקלרים הם 0, זהו, הקבוצה תלויה לינארית. בואו עכשיו נראה כמה דוגמאות. למשל, הנה קבוצה S שיש בה שלוש מטריצות, שתיים על שתיים. מיידית אני יודעת לומר שהקבוצה תלויה ליניארית. למה? כי יש בה את וקטור 0. ואם אני רוצה ממש לכתוב את זה, כמו שאמרנו בהוכחה, פשוט תכתוב. 0 עבור המטריצה הראשונה, המקדם 1 עבור מטריצת ה-0, 0 עבור המטריצה השלישית במקדם, והנה קיבלנו את מטריצת ה-0. קיבלתי את האפס עם צירוף ליניארי לא טריוויאני. לווקטור האפס שמים את המקדם אחד, לכל האחרים שמים מקדם אפס. זה מספיק בשביל שהקבוצה תהיה תלויה. אז מעכשיו פשוט נוכל לומר, הקבוצה תלויה כי היא מכילה את וקטור האפס. זה מה שהמשפט אומר. ו... עכשיו משפט הבא. יהי V מרחב וקטורי מעל לשדה F. ויהיו u ו-v ב-v שני וקטורים שונים מ-0. הנה עכשיו יש לי שני וקטורים, אבל אסור שהם יהיו 0. רגע, ואם אחד מהם הוא 0? טוב, בזה כבר טיפלנו. אם אחד הוקטורים הוא 0, אנחנו כבר יודעים, כל קבוצה שיש בה 0 היא תלויה ליניארית. אז עכשיו אנחנו ניקח שניים שהם לא 0, ובואו נראה איזה קיצור דרך יש לנו לבדיקת לוט, כשיש לי שני וקטורים וה-0 לא שם. אז שני הוקטורים שונים מ-0. אזי U ו-V תלויים ליניארית, אם ורק אם הם פרופורציונליים. Hmm. מה זה אומר וקטורים פרופורציונליים? אז בואו נסביר למה הכוונה. כלומר, אם ורק אם קיים סקלר דלתא שונה מ-0 בשדה, כך ש-U שווה לדלתא V. כלומר, U הוא כפולה של V. לזה אנחנו נקרא וקטורים פרופורציונליים. האחד כפולה בסקלר של השני, אבל זהירות. הסקלר לא יהיה אפס, כי אין לנו אפס בקבוצה. אם דלתא היה אפס, היה נובע ש-U שווה לאפס, אבל אפס לא בקבוצה. ולכן, הסקלר הזה צריך להיות שונה מאפס. אז הנה הוכחה למשפט. הכיוון הראשון, נתון ש-U ו-V תלויים לינארית. אנחנו רוצים להוכיח שקיים סקלר דלתא שהוא לא אפס, וש u שווה לדלתא V. אז U ו-V תלויים לינארית. מה זה אומר לפי ההגדרה? שקיימים סקלרים, אלפא בטא לא שניהם אפס, כך שאלפא יו ועוד בטא וי שווה אפס, לא שני הסקלרים אפס. האם יכול להיות שאחד מהם הוא אפס? בואו נבדוק. נניח שאלפא שווה לאפס, אז אם אלפא שווה אפס, את אלפא יו לא נכתוב, נשאר בטא וי שווה לאפס. רגע. אבל אם ביטא v שווה 0 ביטא חייב להיות שונה מ-0, כי לא כל הסקלארים הם 0. אלפא הוא 0, נשאר לי רק סקלאר 1, אז הוא חייב להיות שונה מ-0. ואז, אם מתוך ביטא v ששווה 0 ביטא הוא לא 0, זוכרים? הסקלאר לא 0, הוקטור הוא 0. נובע ש-v שווה 0 בסתירה לנתון, כי אמרנו ש-0 לא נמצא בקבוצה. אם כך, אלפא הוא לא 0, מאותה סיבה גם בטא לא 0, ואז אנחנו מקבלים שאפשר מפה לבודד את u. נקבל את u כמינוס בטא חלקי אלפא v, מינוס בטא חלקי אלפא זה הסקלר דלטא, וכמובן שאם אלפא ובטא הם לא 0, אז דלטא באמת שונה מ-0. והנה קיבלנו את u בתור כפולה של v. והכיוון השני, עכשיו אני יודעת שיש לי סקלר דלטא שונה מ-0 בשדה, כך ש-u שווה לדלתא v, כלומר אני יודעת ש-u הוא איזושהי כפולה של v, אנחנו רוצים להוכיח ש-u ו-v תלויים לינארית. הפעם זה ממש פשוט. מהנתון ש-u שווה לדלתא v, נעביר אגפים, נקבל u מינוס דלתא v שווה ל-0. לא כל הסקלריים הם 0, לא כל המקדמים הם 0, ולכן u ו-v תלויים לינארית. למה לא כל הסקלרים הם אפס? יש לי פה אחד, יש לי פה דלתא שכבר אמרו לי ששונה מ-אפס. זהו, לא כל המקדמים הם אפס. זהו, סיימנו להוכיח את המשפט, את שני הכיוונים שלו. בואו נראה כמה דוגמאות. הקבוצה הבאה תלויה ליניארית. 1, 3, 2, 5 ו-2, 6, 4, 10. איך אני יודעת את זה? במקום לחפש סקלאר עם אלפא-בטא, כך שאלפא כפול המטריצה הראשונה ועוד בטא כפול השנייה שווה לאפס ולא כל הסקלרים הם אפס, פשוט נבדוק האם שתי המטריצות פרופורציונליות. האם אחת המטריצות היא כפולה בסקלר של המטריצה השנייה. ואכן, אני יכולה לכתוב את 1, 3, 2, 5 בתור חצי, 2, 6, 4, 10. נכון, גם 2, 6, 4, 10 זה פעמיים 1, 3, 2, 5. לא חשוב איפה שמים את הסקלר. העיקר שהאחד כפולה בסקלר של השני. אז מה אנחנו נאמר? אנחנו נאמר ש-S תלויה ליניארית, כי המטריצות פרופורציונליות. הנה הדוגמה השנייה. הקבוצה הבאה היא בלתי תלויה ליניארית. S שיש בתוכה את הפולינום 1 ועוד 2X מינוס 3X בריבוע ועוד 4X בחמישית. כמובן שזו תת קבוצה של r5x, של מרחב הפולינומי ממעלה לכל היותר 5 עם מקדמים ממשיים. איך אני יודעת שהקבוצה בלתי תלויה ליניארית? פשוט, יש פה רק וקטור 1 והוא לא וקטור 0, אז הקבוצה בלתי תלויה ליניארית. לא השתמשנו פה בהגדרה, השתמשנו במשפט. הנה עוד דוגמה. האם הקבוצה הבאה תלויה ליניארית? A ששווה ל-1,3,1,3 ו-B ששווה ל-1,3,0,0. תחשבו על זה רגע, תלויים לינארית או לא? יש פה רק שתי מטריצות, יש לנו קיצור דרך. אנחנו שואלים את עצמנו האם A ו-B פרופורציונליות, האם יש סקלר שנכפול את A ונקבל את B או להפך? והתשובה היא לא. נכון, A ו-B שקולות שורה. אם אני אקח את A ואני אדרג, אני אקבל את B. הן שקולות שורה. אבל זו לא השאלה כאן. השאלה היא, האם הן תלויות לינארית? והתשובה היא לא. כי לא קיים שום סקלר שאם תכפלו בו את A, תקבלו את B. השורת אפסים הזו לא יכולה לקבל, להתקבל משום סקלר שבה נכפול את המטריצה A. ולכן A ו-B שקולות שורה, אבל בלתי תלויות לינארית. והנה דוגמה ארבע ואחרונה. האם הקבוצה הבאה תלויה לינארית? 1, 3, 2, 5, 5 מינוס 1, 3, 0, 2, 10, 0, 26. Hmm, שאלה מעניינת. הפעם אין לנו קיצורי דרך. אם אנחנו רוצים לדעת אם הם תלויים לינארית, צריך לבדוק לפי ההגדרה. אלפא כפול הראשון, ועוד בית הכפול השני, ועוד גמא כפול השלישי, להשוות לאפס ולבדוק. האם יש פתרון יחיד, רק האפס, ואז הם בטל, או אין סוף פתרונות, יש פתרון לא טריוויאלי, ואז הן יהיו תלויות לינארית. אבל את זה אני אשאיר לכם לבדוק. זהו, סיימנו להפעם. תודה רבה לכם.